משפחת רואים רחוק יקרה, ברוכים הבאים לחגיגת העשור לרואים רחוק. בהחלט. אנחנו מאוד מתרגשים לפתוח את הערב בו אנו חוגגים עשור להיווסדנו. יושבים באולם מכובדים מן המערכת הצבאית, הביטחונית והאזרחית והאקדמית. חיילי רואים רחוק, מפקדי רואים רחוק, עובדי רואים רחוק, כל הסגל פה, צוות התוכנית כולו, ידידי התוכנית אשר תומכים ביום ביומו ובני המשפחות, ברוכים הבאים. ביוני 2012, לפני עשור, ממש כאן בבניין הצמוד, אנחנו בבניין B, בבניין A, נחשפה קבוצה של אנשים לרעיון שנולד בסביבתו של ראש המוסד דאז, תמיר פרדו. ועיקרו, גיוס בוגרים עם אוטיזם לשירות צבאי כאנשי מקצוע, מפענחי תצלומי אוויר. להלן ציטוט מסיכום הישיבה שנערכה ביולי 2012, ואני יודעת כי אני סיכמתי אותה. חזון המיזם, בשלב ראשוני הקמת מסגרת המשך למסגרות החינוכיות, מסגרת צבאית או אזרחית, שתאפשר לבוגרים עם אוטיזם במגוון רמות התפקוד את מימוש הפוטנציאל הגלום בהם, ולמשפחות מודל חיים נורמטיבי ככל שניתן. בשלבים הבאים הקמת תשתית ארצית למסגרות לימודים, רכישת מקצוע, מסגרות דיור, מסגרות עבודה ועוד. היו עוד כמה מילים באמצע, ואז המשיך המשפט ככה. לאחר הקמת התשתית של המסגרות השונות לבוגרים, המדינה תיקח אחריות, תממן ותמשיך בטיפוח והחזקת המסגרות השונות. כמה תמימים היינו, אבל החזון היום שאנחנו פועלים לאורו הוא לא רחוק מהחזון שנכתב, ואנחנו ממשיכים יום ביומו לממש את החזון. באותה פגישה קם דבר בישראל. נקודה בזמן אשר תשפיע כעבור עשור על חיי מאות ואלפים. חיי בוגרים על הספקטרום האוטיסטי ובני משפחותיהם. חיי מאות החיילים, המפקדים, אנשי הצוות ובצניעות נאמר החברה כולה בישראל. תוכנית רואים רחוק הובילה קו מהפכני ופרצה דרך בהשתלבות של בוגרים עם אוטיזם לליבת העשייה בצה"ל ובעולם העבודה. כאנשי מקצוע מן המניין. בכך פרצה התוכנית דרך לתוכניות נוספות ומבורכות שקמו בעקבותיה הן בגיוס לצה"ל והן בעולם העבודה. לכל היושבים בעולם, לכולנו, כל מי שנמצא פה, יש חלק בעשייה הזו, וכולנו ביחד יכולים להיות גאים בה, כל אחד בחלקו. ראשון המברכים, אשר ידוע בעשייה חברתית ענפה ובהובלה וחתירה לשוויון חברתי ולחברה צודקת יותר, כבוד נשיא המדינה, מר יצחק הרצוג. מכובדיי, יקיריי ויקירותיי, לפני כמה שנים נתקלתי בשיר יפהפה שכתב נער בשם אייל שחל פורט. אייל, המאובחן על הספקטרום האוטיסטי, מתקשר עם הסביבה באמצעות כתיבה בלבד. בסוף השיר אייל כתב כך, ואני מצטט, ואני זקוק לחיבוק מנחם שיאמר חייך אינם חטא. כשאבכה על מה שלקחתי מכם תענו, אתה גם יודע לתת. נזכרתי במילים האלה, אתה גם יודע לתת. כשהתוודעתי לתוכנית הנפלאה רואים רחוק, שהיום אנחנו חוגגים לעשור של עשייה וצמיחה. תוכנית שמפליאה ליצור חיבורים ולממש את הפוטנציאל האדיר של בוגרות ובוגרי התוכנית על הספקטרום האוטיסטי, בשילובם בשירות ביטחוני משמעותי ובהמשך גם בעולם התעסוקה האזרחית. העשייה המרגשת שלכם נובעת מתוך ראייה רגישה וחכמה של האיכויות המיוחדות של המיוחדים, ומתוך הבנה שחייבים לראות רחוק, מעל הגדרות וההגדרות, מעבר לסטריאוטיפים ולדעות הקדומות, כדי לאפשר לכולם, עד כמה שניתן, להרגיש בני בית בעולמנו. כעבור מאות בוגרות ובוגרים נפלאים, אתם מוכיחים שוב ושוב, שעם לב וראש פתוח, והתמדה מאמונה אפשר לפרוס כנפיים ולעוף. אתם, המתנדבות והמתנדבים, אתם האור שלנו, כחברה וכמדינה, אתם מוכיחים שהכל אפשרי, ותרומתכם לישראל יכולה להיות נחלת הכלל. זכינו בכם,
מדינת ישראל גאה בכם. אני מבקש להודות למשרד הביטחון, לצבא ההגנה לישראל, למשרד ראש הממשלה, ולכל הגופים שעוסקים במתנדבות ובמתנדבים מצוינים. למעבר לאופק, לכל מי שעוסקות ועוסקים במלאכה החשובה הזו, לקריה האקדמית אונו שמערכת את הכנס, וכמובן לכל מי שתוכנית רואים רחוק עומדת בראש מהם ובראשם המנכ״ל טל ורדי. ובמיוחד אני רוצה להודות לבני המשפחות של המתנדבות והמתנדבים על התמיכה האינסופית, על הדחיפה לתרום ועל האמונה. אני מברך אתכם ואת כולנו שרק תמשיכו ככה ותגביעו. תודה לכולכם ובהצלחה רבה.